שלום, קניצה שאול, ואני מזמינה אתכם למופע החדש שלנו, בוקר חדש בארץ הטרולים. סיפורים מסקנדינביה על טרולים, על פיות היער, על ערבות השלג, עם רקדנים, עם נגנים, עם מצגת וידאו מרהיבה, וסיפור ילדותו המשעשע של אדוארד גריג, שכתב מוזיקה נפלאה שנשמע במופע. אנחנו מחכים לכם, תתלבשו חם לאגדה של חורף. ביי, להתראות.